ערב טוב. אני מאוד שמחה להיות חלק מהטקס הזה. ויחד עם זאת, מלווה אותי תחושה של געגוע ועצב. אפשר להגיד ללא ספק שכל שיעור בחמדה לא היה סתם עוד שיעור. כל שיעור הוא עובר בדרך הכי יצירתית ומעניינת שיש, שגרמו לנושא הכי קשה בבית הספר, כימיה, להפוך למסקרן ומענה, וזאת בזכות המורים. מכאן אם תרשו לי, אני רוצה להודות לאישה שלמעשה שינתה את עולמנו. ואם אתם חושבים שאני סתם מגזימה, אז לא. אסנת, המורה שלנו לכימיה, שבמשך שלושת השנים האחרונות הייתה ממש כאימא שלנו, שדאגה, תמכה ונתנה הכל כדי שכולם יצליחו. מההתחלה לימדה אותנו שקשה זה אפשרי, ודאגה להוכיח לנו שאנחנו מסוגלים להכל. בדרכה לימדה אותנו לא רק כימיה, אלא גם כלים לחיים, ובעיקר כיצד לא לוותר על המטרות שלנו. אסנת, לי ולכיתתי, היה חשוב מאוד שתדעי שאנחנו מאוד מעריכים ואוהבים אותך, ואנחנו מאחלים לך המשך חיים מאושרים, ומי ידע, אולי נפגש שוב בימים.